במקרים בהם אנו רוצים להזיז את ה-Edit Point, במקביל לשני הקליפים הצמודים, ועל ידי כך לא ליצור חלל ריק בין הסרטונים, אנו משתמשים בריפל אדיט טול, אשר ממוקם בסרגל הכלים שלנו. קיצור המקלדת B. בואו נבחר אותו. כעת נבצע את מה שביצענו בשיעור הקודם. ראשית, נקצר את הקליפ השני, ולאחר מכן נאריך את הראשון. בואו נלחץ בעזרת הכלי ב-Edit Point בין שני הקליפים הראשונים. אנו מזהים את הסמן הזה, אך הפעם הוא מופיע בצבע צהוב. כפי שלמדנו, אם החץ פונה שמאלה, הוא יבחר את הכלי משמאלו. אם החץ פונה ימינה, הוא יבחר את הכלי מימינו. כעת נלחץ על ה-Edit Point. בדיוק באותה הדרך, הפריים הראשון צבוע בצבע צהוב. כעת כל שינוי שנבצע יהיה במצב ריפל אדיט, משמע הוא גם יזיז את נקודת האדיט פוינט וגם יבצע ריפל דיליט ויצמיד את שני הקליפים. בואו נראה כיצד. נלחץ ונגרור את הסמן ימינה על מנת לקצר את הכניסה של הקליפ. בזמן הגרירה אנו רואים בחלון הפרוגרם שני מסכים. המסך השמאלי מראה לנו את הפריים האחרון בקליפ הראשון בטיימליין. פריים זה אינו משתנה כעת. המסך הימני מראה את השינויים שאנו מבצעים, ומה בעצם יהיה הפריים הראשון של אותו הקליפ. בואו נגרור עד לקטע בו הפורץ נכנס לפריים. הנה הוא מתקרב, נלך טיפה לאחור, ונשחרר. ראיתם כיצד הסרטונים בטיימליין זזו? יצרנו בעצם כניסה חדשה לקליפ השני וקיצרנו את הסרט הכללי. כעת בואו נשנה את הפריים האחרון בקליפ הראשון בטיימליין. ראשית, אנו צריכים לבחור אותו. אנו לא יכולים לבחור אותו כעת מכיוון שהאדיט פוינט כבר מסומן. אנו צריכים לשחרר בחירה או לבחור את הקליפ עצמו ואז את האדיט פוינט שוב. בואו נראה כיצד. נלחץ על הקליפ עצמו, ולאחר מכן נסמן את האדיט פוינט. במידה ואנו רוצים להוסיף או להחסיר פריים אחד בודד, נשתמש בקיצור שלמדנו, קונטרול חץ ימינה או שמאלה. במידה ואנו רוצים לדלג חמישה פריימים, נחזיק קונטרול שיפט חץ ימינה או שמאלה. בואו נבצע זאת כעת לקליפ הראשון בטיימליין. אנו רוצים להוסיף כעת שנייה לאורכו של הקליפ. נחזיק קונטרול שיפט והוספנו שנייה לאורכו של הקליפ. בואו ננגן זאת. יופי, מצוין. דרך אגב, אנו לא צריכים לבחור את הכלי ריפל אדיט טול בכדי להשתמש בו. וכעת בואו נשחרר את הסימון מהטיימליין. נשחרר בחירה על ידי לחיצה במקום ניטרלי. כאשר אנו נמצאים עם כלי החץ הרגיל באזור ה-Edit Point, אנו מכירים את הסמן הרגיל, את ה-Edit Tool, שנותן לנו לקצר או להעריך סרטים לפי הצורך. כאשר אנו מחזיקים את מקש הקונטרול, הסמן עובר למצב ריפל אדיט. עכשיו, כל פעולה שנבצע, תהיה במצב של ריפל אדיט טול. תודה שצפית בשיעור מתנה מתוך קורס פרימייר פרו של אתר הסקולי. המידע החשוב שקיבלת בשיעור הוא רק חלק מקורס שלם, יסודי ומקצועי, שיגלה לך את כל סודות תוכנת פרימייר פרו, וילמד אותך את כל הטכניקות ושיטות העריכה המתקדמות ביותר. בקורס תלמד את כל הכלים, הטיפים והטריקים וטכניקות העבודה מאחד המומחים בתעשייה לפרימייר פרו, צעד אחר צעד, כיצד לשדרג את העבודות שלך ולערוך וידאו ברמה הגבוהה ביותר. והכי חשוב, קורס פרמיירה פרו פתוח בפניך לתרגול ולצפייה, כמה פעמים שרק תרצה, היכן שמתאים לך ובכל זמן שתבחר, ללא הגבלה מהרגע שתצטרף לאתר הסקולי. וכבונוס גדול במיוחד, אנו מעניקים לך גישה חופשית לכל הקורסים, ההרצאות והתכנים באתר הסקולי, ללא תשלום נוסף. למשך כל תקופת המנוי. אז בוא להיות עורך מקצוען עם פרימייר פרו. הרשם כבר עכשיו.